אנחנו נמצאים בחתוליה של עמותת ראשון אוהבת חיות. חתוליה שקיימת כאן במקום הזה 9 חודשים. יש לנו כאן 114 חתולים, רובם חברותיים ומוכנים לאימוץ. ולצערי אנחנו הגענו למצב של משבר, שכל זה היום שוב עומד בסכנה. הפעם מסיבה מאוד פשוטה, מסיבה כלכלית. עוד לא סיימנו להכין את המקום לחורף. אנחנו צריכים לבנות, לקרות פה עוד חלק מהשטח כדי שהוא יבש ולא יגיע לפה גשמים. אנחנו רוצים להעביר פה מערכת חימום, שיהיה להם חם בלילות הקרים של החורף. היה לנו תקלת חשמל ששרפה לנו כמה מכשירי חשמל שאנשים תרמו. כנראה נצטרך עוד פעם תרומה של מכונת כביסה, מייבש כביסה. אנחנו חייבים לטפל פה בחשמל וזה גם אלפי שקלים. אנחנו נשמח לקבל עזרה מבעלי מקצוע, מחשמלאי, מנגרים. יש לנו עוד הרבה תוכניות לבנות פה מתקנים לחתולים, אבל קודם כל אנחנו חייבים לכסות ולסגור את השטח מפני רוח וגשם.